בטקס ברמת הגולן. הוא מחפש מתנדבים שיעשו. בחיים שלנו רק ניסיון. מדי שנה בשנה, בטקס הזיכרון לחלליה ממלחמות ישראל. כאן, במצפה גדות, באנדרטה מול לוחות האבן, חקוקים שמותיהם של 75 חללי החטיבה, כאות וכסמל לגבורתם. להורדת דגל המדינה לחצי התורן, להדלקת נר הזיכרון ולאמירת קדיש, הקהל מתבקש לעמוד על רגליו. הדלקת נר הזיכרון. להדלקת לפיד הזיכרון אני מתכבדת להזמין את אלעזר רפי, אחיו של סמל ראשון אלעזר מרדכי, מוטי, שהיה חובש בגדוד 70-12. נפל ב-26 ביוני 1970, כ"ב בסיוון תש"ל, מטיל נ"ט שפגע בזחלם בעת שחש לעזרת מוצב שהותקף. ולאמירת הקדיש. גדל והתקדש שמי רבה, בעלמא דברה קירותי והמליך מלכותי ויצמח פוקנה ויקרב משיחה, וחייכון וביומכון ובחיי זה כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דם ירן בעלמה ואמרו אמן. יש אל אמר רבה מי שמיה חיים ושבע וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. קהל מתבקש לשבת. הקראה תזכור ושמות חללי החטיבה מפי יוסי שייקר, אח שכול. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, חיילי צבא הגנה לישראל מחטיבת אלכסנדרוני, אשר נפלו במלחמות ישראל. אדרת יואל, אורבך מנחם, אילוז יוסף, אלדס יגאל, אליהו אבנר, אלכסנדרוביץ' בנימין, אלאלוף דוד, אלמה שגר, אלעזר מרדכי, אסולין מרדכי, אפלבוים משה, אפריאת ניסים, בורקובסקי יוסף, ביטון מאיר, בן שטרית משה, בן אלול מוריס,
ברק יואב, גבאי עזרא, גבצו יהודה, ג'דה אבשלום, גולדמן אליאב, גורן פנחס, גלילי אמיר, גרינבלט יוסף, גרינשבון שלמה, דיין מאיר, דיין ראובן, הדר ניצן, הירש גבריאל, הירש שלמה, וינד אילן, ויצמן ניסים, ורובל אריה, זיבנר דן, זמיר אבנר, חבר רון, חג'בי יפת, חלפון יצחק, טבקרו אריה, טוביהו שמעון, טורוק פטר, יערי אהוד, יפרח מיכאל, ישראל ויקטור, כהן יעקב, לאל חיים, לוי יעקב, לוין דוד, ליבוביץ' יעקב, מוקוטוב ליאור, מער הרצל, מרמלשטיין יוסף, נויבירט איתן, ניילינגר משה, סלומון לולו, עובדיה דוד, עזרן סלומון, דוקטור פז רון, פיגלסון מאיר, פיזם יעקב, פרידמן אברהם, פריזנט דן, פרץ בנימין, ציפטר אברי, צליק ברקו, פופולוביץ' מרדכי, קראוס אימרה, רוזנברג ליביו, רייס יוסף, רם יהודה, שוחט שמואל, שטדלר יצחק, שייקר חיים, שפרונג יפתח, שרוני משה, תהיה נשמתם צרורה לצרור החיים. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה. קדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכות הכבדות. יהיו גיבורי הדרור והניצחון, הנאמנים והאמיצים, חתומים בלב ישראל לדור דור. פרק תהילים מפי הרב העובדתי. שיר מזמור לאסף. אלוהים, אל דומי לך, אל תחרש ואל תשקוט אל. כי הנה אויביך יהמיון, משנאיך נשאו ראש. על עמך ירימו סוד ויתייעצו על צפוניך. אמרו, לכו ונכחידם מגוי, ולא ייזכר שם ישראל עוד. כי נועצו לב יחדיו, עליך ברית יכרותו. אוהלי אדום וישמעאלים, מואב והגרים, גבל ועמון ועמלק, פלשת עם יושבי צור. גם אשור נלווה עמם, היו זרוע לבני לא צלע. עשה להם כמדיין כסיסרא, חייבים בנחל קישון. נשמדו בעין דור, היו דומה לאדמה. שיתמו, נדיבמו, כעורב וכזאב וכזבח וכצלמונה, כל נסיכמו. אשר אמרו, נרשע לנו את נאות אלוהים. אלוהי, שיתמו כגלגל, כקש לפני רוח, כאש תבער יער וכלהבה תלהט הרים. כן תרדפם בשערך ובסופתך תבעלם. מלא יפניהם קלון ויבקשו שמך אדוני. יבושו ויבעלו עדי עד ויחפרו ויעבדו. וידעו כי אתה שמך אדוני לבדך עליון על כל הארץ. הנחת הזרים. זר צבא הגנה לישראל.